ערב טוב, שמי טל קרויטורוב, ואני מנכ"ל קליניקות מומחים בשיטת EMDR. היום הוובינר יעסוק ב-EMDR ומערכות יחסים, גם מערכות יחסים זוגיות ורומנטיות, אבל גם מערכות יחסים חברתיות. לפני שנתחיל, אני רוצה לתת קצת רקע על איך הגעתי ל-EMDR, גם כדי לנטוע את המידע שאני אשתף בשאר הסמינר בהקשר. וגם כדי להסביר מדוע התכנים שתשמעו בוובינר הזה כל כך שונים ממה שמקובל לחשוב ולהפיץ בהקשרים האלו. לפני מספר שנים הייתי מטפלת פרטית, חשבתי שאני טובה למדי, ואז הגיעה אליי מטופלת צעירה דתייה במצב קטסטרופלי. היא יצאה לפגישת שידוך עם מישהו שעשוי להיות בעלה, והוא תקף אותה מינית. היא סירבה לספר למישהו כדי לא לפגוע בסיכויי השידוך העתידיים שלה, והיא גם סירבה לקחת תרופות, למרות שהמצב שלה היה ממש סוער. ובעבר, כשטיפלתי באנשים במצב כל כך אקוטי, זה תמיד היה בליווי תרופות, ולא ידעתי מה לעשות במצב הזה, שהיא כל כך מסרבת לתרופות וכל כך סובלת. ופניתי למדריכה שלי שאמרה שאם היא לא רוצה, מה שאפשר לעשות עבורה זה פשוט להיות איתה בכאבה, וזה לא היה מקובל עליי. אם חלילה המצב היה הפוך, ממש לא הייתי רוצה שיסתפקו בלהיות איתי בכאבי. הלכתי לחפש מידע נוסף על טיפול בטראומה, ועל מדף הספרים נתקלתי בספר שנקרא ללא פרויד, ללא פרוזק, שכתב הפסיכיאטר והנוירולוג הצרפתי דייוויד סרוון שרייבר. ללא פרויד באתי מהבית, אף פעם לא טיפלתי בשיטות פרוידיאניות, ללא פרוזק זה בדיוק מה שהיא ביקשה. אז התחלתי לקרוא, ושני פרקים בספר הזה דיברו על שיטה בשם EMDR, שזו שיטה שצוטטה בספר, היא מחקר שמראה 80% החלמה מפוסט-טראומה תוך 3 מפגשים של שעה וחצי. עכשיו, למי שלא מכיר מספיק את הנושא של פוסט-טראומה, אני בעבר גם עשיתי הכשרה מעשית ומרפאה של משרד הביטחון עם אנשים עם פוסט-טראומה. הטיפול ממש לא לוקח 3 מפגשים של שעה וחצי וגם לא 3 שנים, ולמרבה הצער רואים אנשים שגם אחרי 30 שנה המצב ממשיך להיות כרוני, וזה מצב שעדיין נתפס בהרבה מקומות כמצב שבו הכי הרבה שאפשר לעשות עבורו זה להקל קצת על הסימפטומים עם תרופות. ופתאום מדברים על החלמה תוך זמן כל כך קצר, זה נראה ממש מדע בדיוני לעומת מה שלימדו אותי באוניברסיטה או במרפאה לבריאות הנפש, אבל זה ספר עיוני שנכתב על ידי פסיכיאטר, אז אמרתי אני אחפש מדע נוסף, והלכתי לחפש מידע נוסף בגוגל סקולר, ובאמת ראיתי עשרות רבות של מחקרים על EMDR עם תוצאות דומות של 80-90% החלמה מפוסט-טראומה תוך 5-12 מפגשים. רציתי עדיין מידע נוסף, היה במקרה הרצאה של פסיכולוג ישראלי שלך ועשה משלחת הומניטרית עם נשים בקונגו. למי שלא יודע, המצב של נשים בקונגו ממש קטסטרופלי, יש שם פשעי עם, ואוכלוסיות טובחות אחת בשנייה וגם אונסות את הנשים, מתעלות בהן ואז הן מוגלות מהכפרים שלהן, ויש שם שבועיים או שלושה, זה בערך פרק הזמן, והוא חסר עם קבצי אקסל וסרטי וידאו של לפני ואחרי טיפול EMDR, ואמרתי לעצמי, אומייגוד, אם ככה זה עוזר במצבים כאלה קשים, אלה שבאים אליה נמצאים במצב הרבה יותר טוב, זה בטוח יעזור גם להם. ורצתי ללמוד. וזה באמת הקשר בין EMDR לסיבות שאינן טראומות, על פי הגדרת ה-DSM, שהן לא טראומות של סכנת חיים. פשוט פעם אחר פעם נוכחתי לדעת שאם זה עוזר כל כך מהר במצבים ממש קשים, במצבים פחות קשים, זה עוזר גם כן. באופן לא פחות מהיר ולא פעם יותר. אני אדבר קצת על איפה EMDR, שיטת הטיפול הפסיכולוגי EMDR, נמצאת במסגרת הטיפול הפסיכולוגי,
בגדול אפשר לראות שלושה גלי טיפול עם הנחות שונות, למה אנחנו סובלים, מה הפתרון ומה הטיפול בא לשנות. זה קשור מאוד לנושא של מערכות יחסים, כי אחת ההנחות היא שכדי לרפא בעיות במערכות יחסים, מה שיכול לרפא זה הקשר עם המטפל, ואם אין לנו יותר מודעות וקשר ארוך זמן עם מטפל, זה מה שירפא. מעבר לזה שזה לא נמצא מוכח מדעית, לי זה גם מעולם לא הסתדר מבחינה הגיונית. אני חושבת שקשרים חד צדדיים מוגבלים בזמן ובתשלום לא כל כך דומים לסוגי קשרים אחרים, ולכן די קשה לעשות את העברה מקשר אחד לקשר אחר. ופעמים רבות ראיתי אנשים שבאמת אחרי בעיות בקשרים היה להם קשר אחד טוב עם המטפל, אבל קשרים לא טובים עם השאר. זה פשוט לא מספיק, זה לא מספיק לא רק בכל מה שקשור למערכות יחסים. פשוט מודעות זה דבר אחד ושינוי זה דבר אחר. מודעות הרבה פעמים זה תנאי הכרחי, אבל זה פשוט רחוק מלהספיק. ולכן התפיסה שאם רק נהיה מודעים זה מספיק בשביל שינוי, למרבה הצער אין לה על מה להתבסס. לאחר מכן עברנו לשיטות טיפול חדישות יותר, כמו השינויים הקוגניטיביים, שיושבים על ההנחה שיש לנו מחשבות לא אדפטיביות, שמובילות לרגשות לא אדפטיביים, שמובילים בהתאמה למעשים ותוצאות. ומה שצריך לעשות זה לחשוף את המחשבות האלה הלא אדפטיביות ולהתמודד איתן או להחליף אותן. ולמעשה שני הכלים המרכזיים היו, בואו נהיה מודעים למה המחשבות המקבילות שלנו ולקבל כלים לשנות אותן. הבעיה בשינוי שהוא קוגניטיבי בלבד זה שמחשבה, ההנחה שהמחשבה היא הבעיה היא תפיסה קצת בעייתית, כי מחשבות לא נוצרות בוואקום, ופשוט אנשים היו משנים את המחשבה והייתה משתנה חזרה, ומשנים את המחשבה והייתה משתנה חזרה. וכך אנחנו רואים שגם שינוי קוגניטיבי, כמו שיש בטיפול קוגניטיבי התנהגותי, וכמו שיש גם בחלק מהדברים של אימון אישי, ברגע שמפסיקים לתרגל, הדיפולט חוזר, כי לא נעשה שינוי מהשורש, לא נעשה שינוי של הדיפולט. וכל הכלים של בוא נשתמש ב-will power ו-why power ו-determination ו-integrity, כי עכשיו אתה מודע ויש לך כלים לשנות את המחשבה, גם כן נותן שינוי חלקי ביותר, ויוצר הרבה אנשים שמאשימים את עצמם ולא מבינים למה זה עדיין לא עובד, או למה אם זה עבד להם, למה זה הפסיק לעבוד. ועכשיו למודל החלופי שמציגה EMDR. ההנחה של EMDR זה שבבסיס החסמים הפסיכולוגיים יש אירועים מוקדמים יותר, אבל לא במובן הדינמי של עכשיו נהיה מודעים וזה יסתדר, אלא במובן אחר. ההנחה היא כזאת, הגוף שלנו יודע ללכת להחלמה. אם יש לנו שריטה, הגוף יודע ללכת להחלמה, וגם כשאנחנו נתקלים באירועים קשים, בדרך כלל המוח יודע ללכת להחלמה, יודע לאבד את אירועים, אנחנו חולמים על זה בלילה, אנחנו מדברים על זה עם אנשים וממשיכים הלאה, וזה בדרך כלל. אבל לפעמים יש אירועים שבזמן ההתרחשות שלהם היו overwhelming בשבילנו. המוח לא הצליח לאבד אותן בזמן באמת, והתוצאה היא שנשמרו אצלנו בזיכרון בצורה גולמית. כלומר, אני חוזרת, אם בדרך כלל מה שקורה זה שהמוח מצליח לאבד את האירועים ולהתמודד עם אירועים קשים באמצעות שנת חלום, באמצעות תרגילי חשיבה אחרים שאנחנו עושים. לפעמים האירוע כל כך מציף ברגע התרחשות, המוח לא מצליח לאבד את הזיכרון בזמן מת, ואנחנו פשוט זוכרים אותו, רק זוכרים אותו בצורה גולמית ולא מעובדת, עם המחשבות, רגשות, חושים, תחושות גוף של זמן האירוע. ומה שקורה זה שחומרים שנשמרים לנו בזיכרון בצורה גולמית, נשמרים בנפרד מרשת הזיכרון הכללית של חומרים שכן עברו עיבוד. ויש לזה שתי השלכות. אחד, לא משנה כמה זמן עבר מאז האירוע,
או ממשיך להתקיים אצלנו בצורה גולמית, כי מה שקורה אחר כך פשוט מתחבר בדרך כלל לרשת הזיכרון הכללית, והאירועים הגולמיים פשוט נשמרים בנפרד. זה למשל המצב עם אלם קרב, הבן אדם יודע שהחזרנו את לבנון, הוא יודע שהוא כבר לא בקרב, עדיין יש לו אלם קרב, זה עדיין ממשיך להתנגן. אנשים יודעים שעכשיו המצב הכלכלי שלהם זה לא כמו שהיה פעם, ועדיין יש להם חרדות, הם יודעים שהם שרדו את התאונה, ועדיין יש להם חרדות, כלומר, זה דברים שממשיכים להתקיים במקביל לידיעה, וזה שאנחנו יודעים דברים פשוט לא משנה את החומרים ששמורים לנו בזיכרון בצורה גולמית. עוד השלכה זה שברגע שיש בהווה טריגר שמתקשר לזיכרון, באחד הערוצים שאמרתי, סנסורי, חושי, רגשי, קוגניטיבי או גופני, זה יכול לחזור ולהתנגן. למשל שיר יכול להזכיר איזה אקס, רעש יכול לגרום איזה סוג של פחד, מקום יכול לגרום לרגשות לא נעימים, כלומר ברגע שיש משהו שמזכיר את החומר ששמעו לנו בצורה גולמית, זה פשוט יכול להתנגן עם עוצמה מאוד דומה לאופן שבו זה היה בזמן המקורי, כי ככה זה נשמר לנו במוח. להיות מודע, סליחה, שזה המצב לא משנה את זה. מה שאנחנו משנים בטיפול, אנחנו בעצם ב-EMDR נותנים למוח הזדמנות חוזרת להשלים את העיבוד של אותם אירועים. פשוט חוזרים לאותם אירועים אחרי שזיהינו מהם האירועים שנשמרו לנו בצורה גולמית. שזה בדרך כלל אירועים משני סוגים. כלומר, כדי שהאירוע יהיה overwhelming בשבילנו, האירוע צריך להיות יותר גדול מהיכולת שלנו להתמודד. ויש שני סוגי אירועים שבהם זה קורה, או אירועים חריפים, שאז זה יכול לקרות בכל גיל, כמו תאונה, פגיעה פיזית, פגיעה מינית, מחלה, פציעה וכדומה, או אירועים שהם היו בגיל צעיר, וככה גם אירועים בינוניים ועוצמתם, פשוט נשמרו אותנו בצורה גולמית, כי היינו פשוט קטנים או חולים או חלשים בזמן האירוע, וכך זה הציף ולא יכול היה לעבור עיבוד בזמן אמת. אז מה שעושים ב-EMDR פשוט מזהים את המקומות האלה, יש טכניקות פשוטות לעשות את זה, זה בדרך כלל לוקח בין פגישה לשלוש פגישות, ואז באופן שיטתי חוזרים לאותם אירועים באמצעות ארבעת ערוצים, ערוץ סנסורי, רגשי, קוגניטיבי וסומטי, ופשוט נותנים למוח הזדמנות חוזרת לעשות את מה שהוא יודע לעשות, שזה להשלים עיבוד של חומר גולמי. אז אני אחדד את ההבדל בין השלושה גלי טיפולים באמצעות משל הנער. המשל הולך כך, משל פמיניסטי במקור, על אישה שעומדת ליד נער ומצילה נשים, מצילה, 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 יום אחד היא קמה והולכת, אומרים לה, לאן את הולכת? מי יציל את כל הנשים הטובות? היא אומרת, אני הולכת לראות מי זורק אותם מהגשר. אז יש איתו טיפול שלאט לאט מיידעות אותנו שזה לא מקרי, שיש נשים בנער, פשוט יש משהו שזורק אותם לשם. ויש איתו טיפול שעוזרות לנו לזהות יותר מהר שיש נשים במים, ועוזרות לנו עם תרגילי שחייה, איך לחלץ אותם יותר מהר. וב-EMDR פשוט מזהים את הבריון על הגשר ומעלימים אותו. כלומר, ב-EMDR אנחנו לא נותנים כלים להתמודד עם האירוע, אנחנו פשוט משלימים את העיבוד של האירוע, כי הרי איך העבר משפיע עלינו? העבר משפיע עלינו באמצעות האופן שבו הוא שמור ברשת הזיכרון שלנו, וזה מה שאנחנו משנים ב-EMDR. ולכן, למשל, אם יש רק שלוש שיטות טיפול שנמצאו מוכחות מחקרית לטיפול בטראומה, EMDR, PE ו-CBT, EMDR היא היחידה מביניהן שלא צריכה שיעורי בית בין פגישות, כי לא צריך לתרגל, כי זה לא כלי או כלים, אלא השלמת עיבוד, והיא נמצאה המהירה ביותר מבין השלוש במספר מחקרים. אז נעבור לדוגמאות שקשורות למערכות יחסים. אוקיי, אז כשאנחנו מדברים על קשיים באינטימיות, אפשר לראות קשיים בשלוש נקודות כניסה, אחת בליזום אינטראקציה, השנייה בלמנף אינטראקציה, והשלישית זה בלשמר קשר. כלומר, יש אנשים שיש להם בעיה להכיר חברים או להכיר בני זוג. יש כאלה שיש להם בעיה ברגע שהם מכירים למנף את זה לקשר, ויש כאלה שיש להם קושי לשמור קשר, אחרי שזה
ממריא, זה לא נשאר באוויר אלא נוחץ. ופה באמת צריך לראות את הדפוס הזה, על מה זה יושב. לפעמים זה יושב על תחושה של חוסר יכולת לתת אמון, למשל בגלל פרידות קודמות, בגידות קודמות, בגידות באמון קודמות, לא בכך מטעם בני זוג, זה יכול להיות בכלל מטעם אנשים קרובים. לפעמים זה יושב על סוגיות של ערך, תחושה של אני לא טוב, אני לא טובה מספיק, אז יש איזה סוג של חרדה בנוכחות אנשים חדשים. לפעמים יש אפילו סימפטום כזה שנקרא תחושת אני המזויף, כלומר פחד שאנשים חדשים יזהו מי אני באמת. לפעמים זה באמת יושב על אירועים מוקדמים יותר עם בני זוג, אבל לפעמים זה יכול לשבת על אירועים מוקדמים יותר במשפחה. אני אתן דוגמה, באה אליי מישהי עם בעיות וקשיים בזוגיות, ועבדנו על הקשר הראשון מכיתה ג', והיא אמרה לי, תראי מה זה, כבר בגיל 9 הוא ראה שאני מהבנות האלה שלא שוות, שאפשר לבוא ולהיפרד מהן, וזה ששולחים חבר ולא נפרדים באופן אישי. כבר בגיל 9 הוא ראה את זה. אז עצרנו את העבודה לזיכרון הזה, ואמרתי לה, אנחנו צריכות ללכת אחורה לזיכרון מוקדם יותר. היא אמרה לי, איזה זיכרון מוקדם יותר? אין לי קשר יותר מוקדם מגיל 9, הגזמת. אמרתי לה, תראי, היית יכולה להגיד לי, תראי איזה אינפנטיל הוא היה בגיל 9. היית אפילו יכולה לומר לי, איזה מניאק הוא היה בגיל 9. אבל בעצם מה שאת ראית בזיכרון הזה הוכחה, זה איך הוא ראה שאת לא שווה. מה זה אומר? זה אומר שהתחושה הזאת של אני לא שווה, התחילה עוד קודם לכן. ולכן עבדנו על כמה זיכרונות שקשורים לתחושה הזאת של אני לא שווה. הכוונה בזיכרונות שקשורים לאני לא שווה, זה שב-EMDR, אם ב-CBT חושבים שהאמונות השליליות זה הבעיה, ב-EMDR המחשבות השליליות זה לא הבעיה אלא הסימפטום. סימפטום של מה? סימפטום של אירועים מוקדמים יותר שלא השלימו עיבוד. אז אם למי שיש תחושה של אני לא שווה, פשוט נלך אחורה לראות מה האירועים שיצרו את האמונות השליליות האלה. האירועים שמשמשים כהוכחה במרכאות לתחושה הזאת, או אירועים שהיו נקודות מפנה בנוגע לתחושה הזאת. לפעמים יש תחושות של לא ניתן לאהוב אותי, שנוצרו בעקבות אירועים קודמים. היה לי פעם מטופל שבעקבות חרם קשה שעבר ביסודי, נוצרה לו התפיסה הזו שלא ניתן לאהוב אותי, והוא מצא את עצמו בכל מיני קשרים מזדמנים. לפעמים כשיש איזה סוג של חור בלב מבחינת תחושת ערך, אנשים מנסים לסגור אותו בהתנהגויות פיצוי, רומנטיות או מיניות, כלומר מנסים להחליף הרבה פרטנרים או הרבה מין. הבעיה היא לא עם הכמות אלא עם הדינמיקה, כלומר שזה לא נעשה מתוך חדווה, אלא נעשה מתוך משהו חסר לי ואני מנסה למלא אותו, וזה בעצם לא מתמלא כי החור נוצר מזמן, מנסים למלא אותו במקום הלא נכון, מנסים בעצם למלא דלי שיש בו חור. אם רוצים למלא את הדלי הזה צריך קודם כל לסגור את החור במקום שבו נוצר. עוד דברים שיכולים להקשות גם ביחסים רומנטיים וגם ביחסים חברתיים זה הנושא של התקפי זעם. היו לי כמה מטופלים שהגיעו בלחץ בני הזוג בגלל התקפי זעם. מניסיוני הרבה פעמים התקפי זעם יושבים על אירועים מוקדמים יותר של חוסר אונים. הרי במקור לכעס יש חשיבות מבחינת רגש. זה בא לאותת לנו שיש בנו פגיעה ולתת לנו את האנרגיה להגן על עצמנו. אז התקפי זעם זה בדרך כלל שטריגרים בהווה גורמים למצבים מהעבר של חוסר אונים להתנגן. ואז האדם מגיב באופן לא פרופורציונלי. עובדים על האירועים המוקדמים יותר והתקפי הזעם פוחתים. אותו דבר עם הנושא של
להעלב בקלות. הרבה פעמים מדובר באנשים שיש להם טריגרים, כלומר שכל מיני דברים בהווה מנגנים תכנים מעבר, תכנים מעבר שקשורים לפגיעה בערך, תכנים מעבר שקשורים לעד כמה אני חשוב או נחשב. ואם אני אקפוץ רגע קדימה, אחת הדרכים לעשות ב-EMDR טיפול זוגי, אז אני למשל בכלל לא יושבת עם הזוג ביחד, אני יושבת עם כל אחד מבני הזוג בנפרד, עושה לכל אחד מהם EMDR בנפרד על האירועים הספציפיים שלו, והתוצאה של זה זה שמפסיקים ללחוץ אחד לשני על הנקודות הכואבות, ומשם הם יכולים להסתדר. כי הרבה פעמים בעיה, כמו שאני מבינה אותה, זה לא דרכי התקשורת, כמו איפה לבני הזוג כואב, והם לוחצים בלי כוונה, או לפעמים אפילו עם כוונה, לצד השני על המקומות האלה, ואז התגובות כבר נעשות לא מותאמות להווה, אלא מנגנות דברים מהעבר. פשוט יושבים על כל אחד מבני הזוג, עושים EMDR פרטני, ומשם באופן זוגי זה בדרך כלל מסתדר. הנושא של חרדה חברתית, במובן של תחושת בושה או פחיתות ערך או השתפקות בנוכחות אנשים אחרים, גם יכולה לפגוע גם מבחינה זוגית וגם מבחינה של מערכות יחסים חברתיות. אני מתכוון בעצם לסוג של חרדה חברתית מהסוג של פחד קהל במרכאות, לא הפחד קהל מהסוג של פחד לתת מצגת בפני קהל ואולי אני אקשל, אלא פחד קהל במובן שברגע שיש קבוצה ולא אדם בודד, אז אני מוצא או מוצא את עצמי משתתק ונמצא בשוליים. שזה בעצם סוג, לא סוג של חרדת ביצוע בפני קהל ולהצטיין, אלא זה סוג שלפעמים זה חוסר אמון בזרים, לפעמים זה תחושת פחיתות ערך, ופשוט מה שעושים במצבים האלה, גם של חרדה חברתית וגם של פחד קהל מהסוג הזה, זה פשוט לזהות את האירועים שיצרו את הבעיה ולהשלים את העיבוד שלהם. מה שמשותף לכל הדוגמאות זה שברגע שאנחנו רואים דפוס שמגביל אותנו, אנחנו בעצם מחפשים את האירועים שיצרו אותו. ואיזה אירועים יצרו אותו? אירועים שלא השלימו עיבוד, אז או אירועים חריפים, שאותם בדרך כלל אנחנו זוכרים, או אירועים מגיל יחסית מוקדם, שיש צורך בטכניקות מסוימות כדי לזהות. ברגע שמזהים, עוברים באופן שיטתי. יצא לי לא פעם לעבוד עם אנשים עם קשיים בזוגיות, שהיה ברקע פגיעות מיניות, שהיה ברקע בגידות, שהיה ברקע גירושים מאוד קשים של ההורים, שהיה ברקע בגידות באימון, אפילו לא מבני זוג, זה יכול להיות גם מחברות שעשו חרם או קראו את היומן. וכמובן מערכות יחסים קודמות לא מוצלחות, לפעמים מסוג של כדור שלג מתגלגל בגלל פגיעה מינית או חרם, יש פגיעה בערך העצמי, ואז יש מערכות יחסים פחות מטיבות, ואז יש נטייה לשחזר דפוסים. פשוט מה שעושים ב-EMDR, מזהים את הדפוסים, מזהים את האירועים שתרמו להיווצרות שלהם, ומשלימים את העיבוד שלהם. אני אתן עוד דוגמה אחת בהקשר הזה של תפקוד מיני, אפשר לסייע ב-EMDR גם בנושא של תפקוד מיני, וגם כאן בדרך כלל אנחנו רואים אחד משני מצבים, או בעיה שנוצרה בגלל אירועים קודמים שקשורים לתפקוד המיני, למשל היה מקרה אחד של אי הצלחה, שבעקבותיו היה חרדות בפני הפעם הבאה, והחרדה הציפה את עצמה, באופן דומה לקשיים באינטימיות, שזה יכול להיות בעקבות קשרים קודמים. מקרה אחר יכול להיות שיש חרדות באופן כללי, והתפקוד המיני זה פשוט אחד המקומות שבהם החרדה הזאת באה לידי ביטוי, ואת צריך לטפל בחרדה מהשורש, ואז היא גם נעלמת מהתפקוד המיני. באופן דומה עם אינטימיות, יש אנשים שיש להם למשל קושי לתת אימון באופן כללי, לא רק בבני או בנות זוג, או בעיית ערך כללית,
לא רק במסגרת זוגיות, ואת באמת צריך לטפל באירועים האלה מהשורש, מהשלבים המוקדמים יותר, ומשם נמשיך, כי בעצם ברגע שזה התחיל להיות קודם לכן, המקרים בהם זה מופיע עכשיו, זה סימפטומים שבאים לידי ביטוי ולא אירועים מחוללים. אני רוצה לדבר על כמה מיתוסים שנוגעים לטיפול, הם רלוונטיים במיוחד בתחום של מערכות יחסים, כי הרבה פעמים האירועים שפוגעים, שיוצרים דפוסים פוגעים במערכות יחסים, הם לא בהכרח אירועים חריפים שקל לזכור, אלא אירועים יותר עדינים שצריך ללקט, שפגעו בנו בעיקר כי היינו קטנים או חלשים אז, ולכן הצטרפו בנו. ואחד המיתוסים זה מה שלא הורג אותך, מחשל אותך, זה כמובן מיתוס, זה תלוי איך אתה מתמודד. אם התמודדת בהצלחה ויצאת עם כלים חדשים, אז זה נכון, אבל אם נשארת עומד בקושי, מתמודד על הרגליים, אז מה שלא הורג אותך בעצם מחליש אותך, ואנחנו מגיעים חלשים יותר לסיטואציה הבאה, ואז אנחנו נתקלים בדינמיקה כזאת של הקש ששוברת גב הגמל. אוקיי? אז גם אם משהו לא הורג אותנו, ואנחנו עדיין מאוד סובלים לדעת שמה שלא הורג אותנו לא מחשל אותנו בהכרח. לפעמים אני רואה אנשים שסובלים המון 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 שנים, או לפחות חודשים ארוכים, אבל גם הרבה פעמים שנים ארוכות, בגלל תפיסה שגויה שהזמן יעשה את שלו. הם עושים פרידה טראומטית או גירושים טראומטיים, הם מחכים שהזמן יעשה את שלו, ואפשר לראות אנשים פגועים, כואבים, ולמעשה עדיין מאוד מאוד סובלים, גם חודשים ושנים אחרי, הזמן לא עושה את שלו. לפעמים יש תהליך, הזמן הוא הכרחי, אבל ברגע שהאירוע לא עבר עיבוד בזמן אמת, ושמור לנו בזיכרון בצורה גולמית, לא משנה כמה זמן עובר, הוא עדיין שמור לנו בזיכרון בצורה גולמית, כמו שיש אנשים שעדיין עם אלם קרב ממלחמת יום כיפור, או יש אנשים שעדיין עם צלקות מדממות מהגירושים שלפני 10 ו-20 שנה, זה פשוט ממשיך להתקיים בנו במקביל בצורה גולמית, ועד שאנחנו לא נותנים למוח הזדמנות חוזרת להשלים את העיבוד, זה פשוט ממשיך להתקיים שם, כאילו בצורה חיה, והרבה פעמים אנשים מרגישים על אירועים כאלה, תחושה של כאילו זה קרה אתמול. עוד מיתוס בהקשר הזה, שגם כן מאוד מועד לפורנות בהקשר של מערכות יחסים, זה העיקר הקשר עם המטפל. זה מיתוס שקיים גם בקרב מטפלים, שכאילו פחות משנה שיטת הטיפול, העיקר שיהיה קשר טוב עם מטפל. זה מיתוס. המקור שלו זה שבעבר לפני הרבה שנים, ישבו בין מספר קטן של שיטות טיפול דינמיות, ולא מצאו ביניהם הבדלים מלבד הקשר עם המטפל. כמובן שזה לא משליך על שיטות טיפול שלא נבדקו באותו מחקר, וכיום יש מחקרים שכן מראים שעם שיטות טיפול שונות יש תוצאות שונות לחלוטין, עם הבדלים של שנים ועשרות שנים בין שיטות טיפול שונות. והרבה פעמים אני רואה אנשים שהולכים, נמצאים בטיפול שבו מטפל מאוד מאוד נחמד וסימפטי ורגיש, אבל הם עדיין סובלים. זה לא נכון שעיקר הקשר עם המטפל, העיקר שיהיו קשרים טובים עם האנשים סביבנו ושיהיו לנו חיים טובים. הקשר עם המטפל הוא אמצעי, לא מטרה. אם אין התקדמות, צריך לעבור למקום שיאפשר לנו את ההתקדמות. עוד מיתוס שמאוד מאוד פוגע בעיקר בתחום הרומנטי והחברתי, זה התפיסה שזה נורמלי, זה נורמלי להיות שבור אחרי בגידה, זה נורמלי להיות שבור אחרי גירושים, זה נורמלי להתחרפן אחרי שגילנו ככה וככה, זה נורמלי לכעוס ככה או להתעצבן ככה אם זה מה שעשו לנו. והרבה פעמים יש פה בעצם שתי סוגיות. אחת, שאנחנו רוצים לבחון רגש, מה שמשנה זה לא רק הכיוון שלו, אלא גם העצימות שלו והמינון שלו ועד כמה זה משפיע על התפקוד שלנו. כלומר, יש להיות מבואס ויש להיות מבואס. זה דבר אחד, לשים לב כמה אנחנו סובלים, ולא רק עם הכיוון סביר, אלא גם עם העצימות, המינון והשלוחות עלינו סגורות. דבר נוסף, הרבה פעמים הקריטיון של האם זה נורמלי פחות רלוונטי.
כלומר, לדעתי הרבה יותר רלוונטי זה אם זה עוצר אותנו או מקדם אותנו, ואם זה הפיך. כלומר, גם אם זה נורמלי להיות שבור שנים אחרי, אז מה? זה לא אומר שזה לא פוגע בנו ושאי אפשר לטפל בזה. אז להפסיק לשאול האם זה נורמלי ולעבור לשאול האם זה פוגע בי, ואם זה פוגע בנו וזה הפיך, אז אני ממליצה לעבוד. מה כן עובד ואיך מעשית זה עובד, הסברתי עוד קודם. אז אני רוצה להגיד עוד כמה מילים על EMDR ולחבר אותה לטיפול בחסמים בנושאים של יחסים זוגיים וחברתיים. היא פותחה ב-1987 במקור לטיפול במצבי טראומה, שטיפולים פסיכולוגיים של שנים ועשרות שנים לעזרו בהם דיים. היא מוכרת כשיטה evidence-based, הכוונה מוכחת מחקרית, למרבה הצער, יש שיטות טיפול פסיכולוגיות שאינן מוכחות מחקריות ועדיין מאוד נפוצות. היא מוכחת ככזו על ידי ארגון הפסיכולוגים האמריקאי וארגון הפסיכיאטרים האמריקאים וגופי טיפול בינלאומיים נוספים, שהמחקרים מראים פעם אחר פעם איך באירועים טראומטיים היא הוכחה כעוזרת תוך מספר שעות, שאירועים יכולים להיות רציפים, שעות יכולות להיות רציפות. וזה משנה כי ב-DSM מגדירים טראומה בצורה מאוד מאוד צרה. כלומר, בשביל שתהיה טראומה צריך להיות קודם כל אירוע מסכן חיים שלנו או של מישהו בסביבתנו, ורק אז אם מתקיים התנאי הזה, ובנוסף יש לנו מחשבות חודרניות, ויש לנו אימנויות, ויש לנו חוסר שקט, אז זה טראומה. אבל מחקרים מראים ש... אירועים שאינם מסכני חיים יכולים להיות בעלי סימפטומים דומים ולפעמים אפילו חריפים יותר, ולכן ההגדרה של טראומה ב-EMDR זה לא אירוע מסכן חיים, אלא אירוע שברגע ההתרחשות שלו היה יותר גדול מהיכולת שלנו להתמודד, ולכן הוא נשמר לנו בזיכרון בצורה גולמית, ולכן הוא עדיין יכול להמשיך ולהתנגן ולרדוף אותנו בעצם בהווה למרות שהוא קרה בעבר. אנחנו פועלים גם מול השוק הבינלאומי, ושם הלוגו שלנו מדבר על proven, reliable, measurable ו-fast. proven כדי שיטת טיפול כאמור מוכחת מחקרית. reliable כי כדי ללמוד אותה ולטפל בה צריך להיות איש מקצוע, עובד סוציאלי, פסיכולוג, פסיכיאטר מלכתחילה. כלומר זה לא עניין של קורס או שכל אחד יכול ללמוד אותה. היא מגיעה מתחום הטראומה במקור. אנחנו צריכים להיות איש מקצוע עם תעודות לפני שאפשר ללמוד אותה מלכתחילה. measurable, הכוונה שהיא מדידה, שאפשר לראות שהיא אכן מסייעת. לדעתי זה מאוד חסר ברוב שיטות הטיפול. ו-fast, למיטב ידיעתי היא השיטה המהירה כיום שישנה, שהיא עונה להגדרה של טיפול פסיכולוגי ובפרט טיפול פסיכולוגי שהוא מוכח מחקרית. במספר מחקרים היא נמצאה מהירה יותר מטיפול קוגניטיבי התנהגותי וכמשפיעה מהירה, באופן מהיר יותר מ-PE. אני רוצה להתייחס לעוד שתי נקודות חשובות לפני שנסיים. אחד, זו השאלה שאני שומעת הרבה וזה באמת מאוד מצער אותי כל פעם לשמוע, כי אנשים שסבלו ממערכות יחסים קשות בבית, אחרי זה משחזרים אצלם מערכות יחסים לא פשוטות באופן זוגי וחברי, והולכים לטיפולים של שנים ארוכות ורואים סיוע מאוד איטי וחלקי ומאשימים את עצמם וחושבים שהם ביון תרפי והם לא מבינים איך הם לא שמעו על שיטת טיפול שיכולה לעזור הרבה הרבה יותר מהר. והתשובה היא שלוקח הרבה זמן מהרגע שיש שיטת טיפול חדשה עד שהיא מגיעה לקהל הרחב. למשל שיטת הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי שנחשבת יחסית חדישה בישראל, למעשה קיימת יותר מ-40 שנה. גם בשיטות טיפול אלטרנטיביות, למשל NLP, שנחשבת יחסית חדשה בישראל, גם קיימת יותר מ-40 שנה. EMDR קיימת מ-1987. אנחנו מנסים בפעילות שלנו לצמצם את פרק הזמן עד ששמעה יגיע לקהל הרחב. בנוסף, בישראל למרבה הצער, עדיין נמצאים בדילי אחרי מדינות אחרות ומשתמשים בה בעיקר לטיפול בטראומה ופחות לסיבות טיפול אחרות, כמו שכן משתמשים במדינות אחרות כמו ארצות הברית, כמו גרמניה, כמו איטליה וכמו הולנד. אז בישראל יש יותר סיכוי לשמוע על EMDR אם חס וחלילה אתה נפגע חרדה מקסמים
ופחות סיכוי אם יש לך בעיות מערכות יחסים ואתה גר במרכז. אבל בשביל זה קליניקות מומחים בשיטת EMDR מנסה להנגיש את EMDR בתחום הטיפול הפרטי, ואנחנו בפריסה ארצית. אז איך להגיע למטפל EMDR? כי אני מספרת דברים מצוינים על EMDR, ואז לפעמים אנשים הולכים לכל מיני מקומות ויוצאים עם תוצאות לא כל כך דומות למה שאני מספרת ולמה שהמחקרים מראים. אז אני רוצה לספר איך למנוע את זה ולהגיע למקומות שמאפשרים תוצאות כמו שהמחקרים מראים וכמו שניסיון הקליני שלי מראה. קודם כל, רצוי ב-EMDR שלב 2 לפחות. אפשר לטפל ב-EMDR גם אחרי שלב 1, אבל שלב 1 מלמד לטפל בסיבות ניידי מצומצמות ובעיקר בפוסט-טראומה, ובמיוחד באירועים שקשורים לדברים יותר עדינים כמו מערכות יחסים, כדאי מטפל שלמד שלב 2 לפחות. האידיאלי היה למצוא מטפל מוסמך, למרבה הצער יש עדיין מחסור גדול במטפלים מוסמכים בישראל, אבל כאמור אפשר לטפל ב-EMDR גם אחרי שלב 1 של הכשרה, אז למצוא מטפל עם שלב 2 לפחות. מאוד חשוב למצוא מטפל שיודע לטפל ב-EMDR כפסיכותרפיה ולא רק ככלי. מי שמטפל ב-EMDR רק ככלי או כטכניקה לא מנצל אפילו 10% ממה שאפשר להשיג ב-EMDR. חשוב לוודא שהמטפל שהולכים אליו יודע לעשות EMDR כפסיכותרפיה, לבנות תוכנית טיפול, להמשיג את הבעיה, להשתמש ב-EMDR מההתחלה ועד הסוף, ולא רק איזה משהו שהוא עושה לפעמים ולא סגור מתי ואיך. מאוד חשוב ללכת למטפל שעושה הדרכות שהן ספציפיות על EMDR באופן רציף. אני ממליצה לוודא לפחות 10 בשנה, שזה בערך ממוצע של 1 בחודש. הרבה מטפלים לא לוקחים הדרכות ספציפיות על EMDR. מי שלא עושה לפחות 10 בשנה, זה או שהוא בקושי עושה EMDR, או שהוא מטפל בלי הדרכה. שתי האופציות נראות לי פחות מומלצות אם אתם שואלים אותי. ועוד משהו שאני ממליצה לוודא זה שמטפל משתמש ב-EMDR באופן תדיר. אני עד לאחרונה עשיתי בין 90 ל-100 שעות EMDR בחודש. זה מאוד, מאוד נדיר, ונדירים המטפלים שמגיעים לכמויות כאלה. אבל לפחות מספר דו ספרתי של שעות בחודש, לפחות 10 שעות בחודש, מי שלא מגיע גם לזה, זה ההבדל בין מישהו ששוחה בשיטת טיפול ועושה אותה לעתים קרובות, לבין מישהו שעושה אותה פעם ב, ולכן פחות מנוסה. אז אלה הקריטריונים שאני ממליצה כדי לוודא שאתם בוחרים מטפל EMDR טוב. זה גם הקריטריונים שלפיהם אני בוחרת את המטפלים שעובדים עבורי בקליניקות מומחים בשיטת EMDR. אבל אם אתם רוצים לקחת מטפל EMDR ממקום אחר, אלה הקריטריונים שהייתי מציע לכם לבדוק באופן עצמאי. למידע נוסף בשפה העברית, יש באתר שלנו, ב-EMDR Expert COIL, יש לנו הרבה סרטוני וידאו ומצגות וקישורים לוובינרים קודמים בנושאים שונים. למידע נוסף בשפה האנגלית, אני מפנה אתכם לאתר של emdrhub.org. זה הזרוע ההומניטרית של EMDR, ב-EMDR השתמשו אחרי הפיצוץ באוקלאומה סיטי, אחרי 9-11, אחרי הרצח בקולומביין. מכל מיני אסונות, אסונות טבע במזרח הרחוק, וזה הגוף ההתנדבותי שמארגן מאמצי טיפול באסונות המוניים כאלה, ויש שם דף מיוחד שמרכז עשרות מחקרים על EMDR, יש הרבה הרבה יותר, אבל הוא מרכז כמה עשרות, גם הנחיות טיפול של גופים בינלאומיים, גם מטה מחקרים, גם מחקרים מבוקרים, אז מי שמתעניין בתחום המחקרי, זה קישור שיכול מאוד מאוד לעניין אותו. אז סיימנו להיום. אם יש לכם שאלות נוספות, אתם מוזמנים להתקשר אלינו ל-1-770-9076, לפנות אלינו דרך האתר www.imdrexpert.co.il, ונשמח לענות. אז להתראות וכל טוב.